קצת אמונה, זה כל מה שצריך. רובנו שמענו וכנראה גם אמרנו את המשפט הזה בכל מיני הקשרים. אבל מהי אמונה? והאם היא סיבה טובה להאמין באלוהים? בואו נתחיל. לפי תרגום מגוגל, אמונה היא אמונה חזקה באלוהים או בדוקטרינות של דת המבוססת על תפיסה רוחנית במקום הוכחה. לאלה מכם שקפצו מהכיסא וצעקו עליי שאי אפשר להשתמש באותה המילה כדי להגדיר מילה, אתם צודקים וטועים. בעברית יש לנו בעיה. אנחנו משתמשים באותה המילה, אמונה, כדי לתאר שתי משמעויות מאוד שונות, faith ו-belief. שתי המילים קשורות, אבל ההבדלים ביניהן מהותיים. ההגדרה שנתתי מתייחסת למילה faith, וזה גם הנושא המרכזי של הסרטון הזה. אבל בשביל להבהיר, ההגדרה של belief בהקשר שלנו היא קבלת טענה כנכונה, כלומר להיות משוכנע שמשהו הוא נכון. שימו לב שאין כאן התייחסות לסיבות של קבלת הטענה, אלא לעצם הקבלה שלה. לעומת זאת, מההגדרה של המילה אמונה, אנחנו יכולים להבין שהיא בעצם תת-קטגוריה של אמונה. כיוון שההגדרה של אמונה קצת מעורפלת, אני אנסח מחדש את ההגדרה שבה אנחנו משתמשים ושנשתמש בה מעכשיו. אמונה היא הסיבה שאנשים נותנים לאמונה בהיעדר הצדקה. כמו ששמתם לב, כדי למנוע בלבול, בכל פעם שנשתמש במילה אמונה, נציין כאן וכאן על גבי המסך את המונח באנגלית. עכשיו שעברנו את החלק הפורמלי והמאוד חשוב של להבין על מה אנחנו מדברים, בואו נראה אם אמונה היא סיבה מספיק טובה להאמין. בהרבה שיחות שהיו לי עם תאיסטים, אחרי שקצת חפרנו לעומק הסיבות שהם מאמינים, הסיבה העיקרית שהם נתנו לי הייתה משהו כמו, תראה, בסופו של דבר אתה פשוט חייב קצת אמונה. זה משהו פנימי כזה שאתה לא יכול להבין, ולכן אני מאמין באלוהים. למה כשזה מגיע לאלוהים, אמונה מתקבלת כסיבה לגיטימית? יש תאיסטים שיגידו שבמקרה של אלוהים, זאת אמונה מאוד מאוד עתיקה, שהמון אנשים מאמינים בה, אז איך יכול להיות שהיא לא נכונה? זאת כמובן שגיאה לוגית. לגיל האמונה או למספר האנשים שמאמינים בה, אין שום קשר להאם היא נכונה או לא. לדוגמה, עד סוף המאה ה-19, הקזת דם הייתה תהליך רפואי שניתן על ידי מיטב הרופאים עבור מגוון מחלות. הטיפול ניתן במשך קרוב ל2000 שנה, והוא היה מאוד מאוד פופולרי, למרות שבמרבית המקרים הוא למעשה פגע במטופלים. עם התקדמות המדע וכניסת הרפואה המודרנית למשחק, תהליך הקזת הדם נעלם כמעט לגמרי מהעולם, וטוב שכך. דוגמה נוספת היא האמונה שכדור הארץ הוא מרכז היקום. עד שגלילאו הראה שהשמש עומדת במרכז מערכת השמש שלנו ושכדור הארץ סובב סביבה, זאת הייתה האמונה הרווחת. אז אנחנו מבינים שלגיל האמונה ומספר האנשים שמאמינים בה אין שום קשר לנכונותה. בעצם, כשמישהו אומר אני מאמין על סמך אמונה, הוא אומר אני מאמין כי אני מאמין, וזאת כמובן לא סיבה טובה להאמין. זאת בדיוק המשמעות של להיות פטי. הרבה פעמים כשאני מציב את המראה הזאת בפניהם, תאיסטים יגידו, מה פתאום, אני לא מאמין רק על סמך אמונה, אני מאמין על בסיס ראיות. ואז עולה השאלה, אם יש ראיות, למה צריך אמונה? האם יש לי אמונה בזה שאם אני לא אשתה מספיק מים, אני אתייבש ואמות? בוודאי שלא. אני מאמין שזה המקרה על סמך הרבה ראיות שהצטברו, שמעידות שזה מה שיקרה לי. אמונה בעצם הופכת למיותרת כשיש הצדקה להאמין. שימו לב שבאופן כללי אנחנו לא משתמשים באמונה באף סיטואציה אחרת בחיים שלנו. אבל כשזה מגיע לאלוהים, או דברים כמו אסטרולוגיה, רוחות רפאים, דברים כאלה, פתאום האמונה הופכת למאוד נפוצה. זה מעניין, לא? בהנחה שהמטרה שלנו היא להגיע לאמת, בואו נבדוק אם אמונה היא הדרך הנכונה להגיע אליה. תחשבו על זה ככה, האם יש משהו שאי אפשר להאמין בו רק על בסיס אמונה? לדוגמה, אם אני אגיד לכם שיש לי דרקון בלתי נראה יושב על הכתף, אתם תאמינו בזה? כנראה שלא. אבל אם אני אומר לכם שיש לי אמונה שלמה בזה שהוא שם, כנראה שתחשבו שאני צריך טיפול ואשפוז באיזשהו מוסד. כלומר, אפשר להאמין בהכל על סמך אמונה. אז בעצם לא כדאי להאמין בשום דבר על סמך אמונה, כי אפשר להגיע לאבסורד בקלות. לסיכום, אמונה היא אחת הסיבות הכי פחות טובות להאמין, כי היא פשוט חסרת תוכן ומשמעות לגבי אמיתות האמונה.
היא לא מוסיפה שום ראיה או הצדקה לאמונה, ואפשר להאמין בהכל על בסיסה, לא משנה כמה סתירות נקבל. אז אולי הגיע הזמן פשוט לוותר עליה? אני אשאיר אתכם עם ציטוט של מרק טוויין. אמונה היא להאמין במה שאתה יודע שהוא לא נכון. ויש לי אמונה שלמה שהערוץ האתאיסט המצוי הוא הערוץ הנפלא והפופולרי ביותר שהיה אי פעם ביוטיוב. מאמינים? אהבתם את הסרטון? התחברתם? תנו לו לייק, יירשמו לערוץ שלנו ועקבו אחרינו ברשתות החברתיות. ואם יש לכם נושאים שאתם רוצים שנדבר עליהם, תרגישו חופשיים לכתוב אותם בתגובות.